מה המצב חברים? כאן אור, והיום אנחנו בעוד סרטון חדש. היום הגיע הרגע הגורלי ונעשה סרטון סטאפ. אז כן חבר'ה, אחרי הרבה זמן נעשה לכם סרטון סטאפ, ואל תשאלו למה אני חובש כובע, אל תשאלו את זה. קרה מקרה היום ונורא, סתם לא כזה נורא, פשוט יעשה לי קצת תספורת גרועה, זה הכל. וטוב, יום יומיים ככה קצת להסתובב עם זה וזה הכל. אז בואו נעבור כאן על הסטאפ, יש לנו כאן הרבה הרבה דברים לעבור עליהם, אז קדימה, אבל קודם כל ולפני הכל אינטרו ומתחילים. אז בואו ניגש ישר ולעניין. המחשב. למחשב שלי יש את המעבד 8700 ביחד עם לוח עם Z370, ואני יודע, זה לא שילוב טוב. יש לי שם 16 ג'יגאבייט רם של קורסר, SSD של סמסונג 960 איבו, 250 ג'יגה, 1 טראבייט HDD של ווסטון דיגיטל, הסדרה כחולה, ואת כרטיס המסך 2080 סופר, שיש עליו כבר סקירה בערוץ, ואם עדיין לא ראיתם, יש לכם קישור למעלה, או שפשוט תצפו בסרטון ותראו בערוץ ותחפשו אותו. ולגבי המארז, יש לי את הקורסר 240 אם אני לא טוען, לא פשוט זוכר בדיוק את הדגם של המארז שלי. סך הכל מחשב טוב, אני מרוצה ממנו, אבל בקרוב אני מחליף אותו, ואם גם בזה אתם אפילו לא מעודכנים, תתביישו לכם, ולכו לראות את הסרטון שלי על פרויקט רייזן. אז בואו נדבר גם על הציוד ההיקפי, כי זה גם משהו שהוא לא פחות חשוב. נתחיל עם העכבר שלי, שזה האומן מאוס 600. עכבר מעולה שיש עליו סקירה בערוץ שהיא, לא פחות שהיא פחות מקצועית, אבל אני עדיין ממליץ על העכבר הזה. אני בהחלט אומר שם את הדעה. מחליף RGB, כשמחליפים לו DPI, סך הכל עכבר מעולה, אני חושב שהוא טוב. אם אתם מתאפלים לקנות אותו, אני בהחלט ממליץ לכם. ובמעבר אחד נעבור למקלדת שלי, שזה האומן וויט סטיל סריאס. אחלה מקלדת, היא לא מכנית, מה שכן אבל יש לה הרבה כפתורי מקרו שזה טוב מאוד, ואני עכשיו אתחיל גם להשתמש בהם. ויש תאורת RGB תושבת לידיים, והיא אחלה של מקלדת. עוד דבר שהוא חשוב כמובן בכל סטאפ וסטאפ זה האוזניות. אז לי יש את האוזניות אומן מיינד פריים, כן, כפי שאתם יכולים לשים לב אני ממש פנבוי של אומן. אוזניות עם קירור לאוזניים, שזה דבר טוב מאוד, שהייתי איתם בקיץ, פשוט זה היה בהחלט תענוג צרוף להיות איתם. יש עליהם סקירה בערוץ, אני יכול לסכם לכם בכמה מילים, הם אחלה, יש להם RGB שזה יפה מאוד. מיקרופון גם יחסית מאוד סבבה. מה שכן החיסרון הקטן שלהם זה פשוט שהוא מתכת, והוא יכול לסרט פשוט בקלות, אז שימו לב אם אתם קונים אותו. אבל אני מאוד מרוצה מהם, שוב סך הכל בס טוב, טראבל טוב, אני מרוצה מהם. ונעבור למצלמה של המחשב שלי, שהיא הלוג'יטק C270, מצלמת HD, סך הכל טובה, אני לא רואה את עצמי יותר מדי משדרג מצלמה. וכמובן שנדבר על המיקרופון שלי, שזה הבלו יטי, שגם עליו סקירה בערוץ. במילה אחת אני יכול להגיד לכם ממש שזה אחלה של מיקרופון, הוא קצת יקר, הוא לא מתאים לכל אחד, אבל אם אתם תשאלו אותי האם לקנות אותו, אני חד משמעית אגיד לכם כן. ולגבי המסך שלי, יש לי מסך של חברת AOC, 240 הרץ פול HD, אחלה מסך שגם עליו יש סקירה בערוץ, אני פשוט לא זוכר את כל הדגים במלואה, אז אתם פשוט מוזמנים ללכת ולחפש את הסקירה עליו. ועוד דבר קטן שיש לי במקרה בסטאפ שלי, ואני לא חושב שכולכם יודעים עליו, שזה הפלייסטיישן 4 שלי. כן, יש לי פלייסטיישן 4 עם שני שלטים ועם המצלמה שיש לו. אני לא יותר מדי משתמש בפלייסטיישן, אבל בעתיד, אחרי פרויקט רייזן, בעזרת השם, אני אתחיל יותר לשחק בו וגם לסטרים ממנו. אתם מוזמנים אפילו לכתוב לי כבר מעכשיו בתגובות משחקים לפלייסטיישן שאתם ממליצים עליהם. עוד דבר אחד שהוא גם יש לי בסטאפ זה המחשב הנייד שלי, שהוא אחלה של דבר, יש לו מעבד 4 ליבות 8 טרד, 16 ג'יגאבייט רם, כרטיס מסך 1060 מקס-קיו, סך הכל אחלה של דבר, אני היום הרבה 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 משתמש בו בשביל הלימודים שלי, כלומר לכתיבת קוד וסייבר. אז כן, ככה זה בגדול כל הסטאפ שלי, אמרתי את זה ממש מהר, אני מאוד מרוצה ממנו, גם אתם יכולים לראות עכשיו מולכם שיש לי גם סטריפ RGB שהוספתי באמת לא מזמן. אני מאוד מרוצה מהסטאפ שלי, אני יודע שגם הסידור קבלים שם הוא לא הכי הכי, כי זה בגלל גם איך שכל הספרייה שלי יושבת, אני לא ממש יכול להזיז אותה כי היא מקובעת לקיר, אבל אני מרוצה מזה, בקרוב גם פרויקט רייזן יעמוד עליה, ממש ממש בקרוב. יש לי כאן הפתעה עבורכם, אז אם אתם ככה לפחות מתעדכנים בקומיוניטי טאב, אתם יכולים לדעת מהי ההפתעה כבר. ואתם מוזמנים להגיד לי גם בתגובות מה דעתכם על הסטאפ שלי, האם הוא מטורף, מה כדאי לי לשפר בו, ועוד ועוד ועוד. אז זה הכל חברים, אני מאוד מקווה שאתם נהנתם מהסרטון של היום, מהסטאפ.
המפוצץ הזה במחשב אחד פה ומחשב אחד מאחורה ומדפסת ופה רמקול וזה וזה וזה. וואו, יש לי הרבה דברים בסטאפ. בכל אופן חבר'ה, אני מקווה מאוד שאתם נהנתם מהסרטון סטאפ שלי. אתם מוזמנים להשאיר בסביב אם אתם רוצים לראות עוד תוכן כזה, להפעיל פעמון כי קבע את רק כל פעם של סרטון חדש. אני הייתי יום, אל המחשבים, אתם הייתם אתם, ואנחנו תראה בסרטון הבא. ביי חבר'ה.